מקווה שבא לכם יום נעים. היום אני עושה סרטון מועדפים לחודש יוני, אנחנו בתחילת חודש יולי, זמור שאני עושה מועדפים לחודש החשביה, אז אנחנו תכף נתחיל. אני מזכירה לכם שהסרטונים חודשים עולים כל יום שני, רביעי ושישי, סרטוני פלנר עולים במוצאי שבת. אם אתם רוצות לראות מתי אני מעלה סרטוני בונוס, אי אפשר אף פעם לדעת מתי זה יקרה. אל תשכחו לעשות תירשם וללחוץ על הפעמון, תקבלו את רעייך שאני מעלה סרטון חדשה. So, don't forget to ring my bell. אז אני הולכת לעשות לכם סרטון מעודפים, אחרי שחודש עבר קצת התפספס לי. זה לא שלא היו לי מעודפים, זה פשוט שלא הספקתי לצלם את הסרטון. עכשיו, תוסיפו לזה שבחודש האחרון ניסיתי הרבה דברים, ניסיתי הרבה דברים חדשים, גם קניתי דברים שאיך שקניתי אותם נדלקתי עליהם. אז הסרטון הזה הולך להכיל מועדפים שאני באמת באמת נורא אוהבת, ואני הולכת לדבר עליהם, ובגלל זה אני עושה סרטון מועדפים. המוצר הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה משהו שאני כל כך מאוהבת עליו ויש אותו עליי כרגע, זה פלויד היילייטר של קיקו מילאנו. כן, אני יודעת, קצת קשה להשיג אותו, כי אתם צריכות להזמין אותו מחול, אבל כל דבר שאני יכולה להזמין מחול, אני מניחה שאתן יכולות להזמין מחול. אז זאת הנחת היסוד שלי, ולמרות שבהחלט יש לי נטייה לדבר פה על דברים קצת יותר נגישים, הייתי אומרת שזה מוצר שכל כך, כל כך, כל כך שווה להזמין. הוא פשוט נותן איזה מישהו שין, כזה מין חצי פויו על הפנים, הוא כל כך מושלם. הוא נראה כמו מייקאפ כששמים אותו בהתחלה על היד, וזה גם המרקם שלו, שמייקאפ נוזלי, ואז כשיו שיר את אאוט, פשוט מאוד אתם מקבלים משהו שהאור פשוט עושה רפלקטינג עליו, וזה מה שהופך אותו לכזה מושלם, והייתי מוסיפה עוד, אבל כבר יש לי אותו על הלחיים, הוא פשוט כל כך מושלם. אתם חייבות אותו בחיים שלכם, אריזה גם מהמם, הוא מגיע בקופסה הנחמדה הזאת, אני עדיין שומרת אותו בתוך הקופסה, כן, עד כדי כך. הוא כל כך מומלץ, הוא ממש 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 מומלץ. המוצר הבא שיש לי להמליץ לכם הוא מוצר מאוד חדש, מאוד מאוד חדש אפילו. הוא יצא לפני שבוע וחצי, שבועיים, גג. זה עיפרון הגבות, זה נקרא עיפרון איפור ללא חידוד עמיד במים, גבות אוניברסלי. הם הוציאו שני גוונים, 100 ו-101. עכשיו, לפני שאני אדבר על המוצר עצמו, אני אדבר שנייה על הגוונים. לכל מי שכל פעם מזדהה איתי שהגבות שלי הם בגוון שצריך למצוא ויש להם תת גוון אפור ולא אדום, לכו תבדקו את המוצרי גבות האלה. אני מאוד מקווה שהם ירחיבו את הליין, כי אני מאמינה שרוב האנשים לא ימצאו את עצמם בשני הגוונים האלה. אני לעומת זאת מוצאת את עצמי בשני הגוונים האלה, מאוד תלוי בלוק ובמייקאפ שכבר שמתי, בפאונדיישן שכבר שמתי על הפנים. המוצר גבות עולה 5.5 שקלים, זאת אומרת הוא ממש לא יקר. הוא מגיע עם מברשת ספולי בקצה, ספולי למי שלא יודעת זה המסולסלת הזאת, כדי שתוכלו לסדר את הגבות אחרי שמרחתם, והוא עיפרון מסתובב, זאת אומרת מסובבים וזה עולה. Okay. עכשיו, לגבי המוצר עצמו, הוא יחסית חצי יבש, חצי קרמי, שזה מעולה, כי אתם לא רוצות שהוא יהיה יותר מדי רך, כי זה בהחלט יכול להשפיע על העמידות שלו. הוא מתקבל מאוד יפה, אבל יש לי מוצר גבות אחר, אני לא זוכרת שלא זוכרת, שלא זז, וזה, זה הג'ל גבות של סקר, שאני חושבת שגם המלטתי עליו. אבל מה שנחמד מאוד במוצר הזה, שהצורה שלו ממש ידידותית. אם ראיתם את הצורה, זה נראה לכם כאילו זה פשוט איזה מין מין קו כזה, ואז יש לו שיפוע בקצה. אז לא בדיוק, כי אם תסתכלו על הצורה שלו מקרוב, זה יהיה משהו שיהיה לי מאוד קשה נראה לי להראות במצלמה. אני אנסה לצלם את הגריב, אבל אני כבר אומרת לכם רוב הסיכויים שאני פשוט לא אצליח. הצורה שלו היא של מין משולש כמעט בצורה טיפה, זאת אומרת טיפה מעוגל בקצוות, וזה אומר שהוא, זה ממש נוח למרוח אותו. הוא גם יחסית דק, הוא נמרח בצורה נפלאה. בינתיים אני מאוד מאוד אוהבת אותו, גם האריזות שלהם הולכות ומשתפרות, אני חייבת להגיד לכם, אז אני מאוד מרוצה מהם, אבל זה בהחלט מוצר שהייתי אומרת ששווה לכם לעשות במיוחד, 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 אם יש לכם גוונים מוזרים כמוני. אז קיץ. אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל I'm not real big on פודר בערוץ שלי. זה בגלל שאני לא ממש אוהבת את התחושה הזאת של בוץ על הפנים שלי, וזה משהו שמאוד קשה לי. יש פודרות מסוימות שאני מאוד אוהבת, ורק אם הן תכונות ממש דק והן שקופות והן לא שמות צבע, כי אחרת זה פשוט לא עובד על הפנים שלי.
אבל מה לעשות, שלפעמים גם אני צריכה קיבוע, במיוחד שלפעמים אני משתמשת במוצרים. עכשיו, עוד סיבה להשתמש במוצר שהוא קיבוע נוזלי, זה בגלל שלפעמים אתם שמות גם נגיד היילייטר ועוד אבקות, ואם תשימו פודרה זה יטשטש את זה, ואתם לא רוצות את זה. אז כאמור, אפשר לשים גם פודרה, אגב, רק בזורתי ואיפה שצריך, אבל מה שאני משתמשת, וזה גם עוזר לקבע את שאר המוצרים שלי של הפנים, זה, איך זה נקרא? מייקאפ מיסט וסט, וזה נקרא מייקאפ מיסט וסט של אלף. יש בזה אלוברה, תה ירוק, מלפפון וכל מיני ויטמינים כאלה ואחרים. המלצתי על זה פעם בערוץ שלי, אני חוזרת וממליצה על זה. זה הבקבוק השני שיש לי. כל פעם שאני משתמשת בזה, אני מאוהבת בזה. אגב, יש לי הרגשה שגם החומר שבביוטיקר הוא ממש מעולה. הבעיה היא שהשפריצר שלו מחורבן. אז כשיגמר לי הבקבוק הזה, אני אשטוף אותו ושים את החומר שיש לי משל ביוטיקר ונסה אותו בצורה כזאת, כי השפריצר של הבקבוק הזה הוא פשוט מושלם. ואחד מהדברים שבאמת כדאי לכם לחפש כשאתם קונות מייקאפ מיסט הוא איך זה מרסס לכם לפנים. כי אם זה עושה כזה למילש, קודם כל כשאתם לוחצות עליו והוא פשוט משאיר לכם עם שפריץ פה, שפריץ, לא שפריץ, טיפה פה ענקית וטיפה פה ענקית, הוא גם יגרום למין תחושה שפוץ. הוא גם יגרום למין תחושה כזאת של בוץ, שזה לא מה שאתם מחפשות מן הסתם, אתם רוצות משהו שייתן כזה מין ספרי כזה עדין על כל הפנים, כמו איזה מין גשם נעים כזה. אז בקבוק כזה מאוד מאוד מוצלח, וזו חברה שלא קשה להשיג, אפשר לקנות אותו גם ב-iHerb. אגב, לינק למטה ל-iHerb יהיה למטה, לינק ל-iHerb יהיה למטה, ויש שם גם קוד הנחה אם זה פעם ראשונה שאתם משתמשות. כן, יש לי קוד הנחה, אני לא כל כך דוחפת את זה, אבל תנסו. אני חייבת לעבור למברשת, ואני חושבת שהמלצתי באופן כללי על המברשות האלה של Wet and Wild, החדשות שהן לבנות, אבל אני חייבת להמליץ לכם ספציפית על המברשת מניפה. אני מאוד אוהבת מברשות מניפה צ'אנקיות, אני אקרא לזה ככה, אבל בדרך כלל כשאני קונה אותן הן יותר שמנות ורחבות, אז זה יותר קטן, אבל הוא עדיין שמנמן ובשרי. בשרי כזה, יש לו בשר, הוא רך, הוא רך, זאת מברשת רכה, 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 עזבו שהן מהמות כשלעצמן, אבל הן גם רכות ועושות את העבודה. הן לא עולות הרבה כסף, אני חושבת שזאת עולה $2.99, כשאתם מזמינות מביוטי ביי או בלו סקנדל, או אחת מהחברות שיש להן, אחת מהחנויות שכבר יש להן, ואתם מועל, תוסיפו את זה להזמנה, אני, או שתקנו את זה ישירות מאיבי, גם אפשר, זה לא משהו שיש לו זיופים בעיקרון, כי זה פשוט זול מדי. אז זה בהחלט שווה לנסות, אני מאוד מאוד אוהבת את זה, וממליצה עליו בחום. אני אוהבת את זה, אוהבת אותה, וממליצה עליה בחום. אז בהול האחרון שראיתי של ביוטיקר, אם אני לא טועה, הראיתי לכם 4 אודמים חדשים שקניתי של ביוטיקר. עכשיו, יצא ששניים הם באריזה הישנה, ושניים הם באריזות החדשות שלהם. האריזות החדשות, למי שלא מכירה, הן שחורות לגמרי, כשהחלק האמצעי אומת, והאריזות הישנות זה האריזות המוכרות לנו עם הזהב באמצע. אני רוצה להמליץ על כל 4 הצבעים. יש פה 3 שהם יותר סגולים, ויש פה 2 שהם יותר סגולים, אחד קצת יותר חם, אחד יותר קר. יש לי מין תערובת של כמה מהם על השפתיים שלי, אז אל תשאלו אותי איזה בדיוק. אני נורא אהבת אותם, אני חושבת ש4 מומלצים בחום. אני אכניס אולי פה איזה מין כזה סוואץ' כזה, שאני מראה את כל 4 הצבעים. הצבעים המדוברים הם 55, 19, 27 ו-97, כשהאהוב עליי באמת הוא 97. לעתים קרובות אני משתמשת בו, ואז מה שאני עושה זה מוסיפה נגיעה של איפשהו בעיניים שלי של עברו, ויש לי כמה צלליות שהן מאוד מאוד דומות בגוון לשפתון הזה. אני מניחה פה איזה מין נגיעה כזאת, ואז שם את השפתון הזה וזה כזה תופס ומחבר ויוצר את המשולש המפורסם של הפנים. אני ממש מרוצה מהם, הפורמולה שלהם ממש מוצלחת בזמן האחרון של כל הספוטנים החדשים שהוציאו, וזה, והם כל הזמן מחדשים. זאת אומרת, איך שהסדרת אודמים של ביוטיקר עובדת זה שיש להם 100 אודמים באריזות השחורות, ואז יש להם את הליין של המט שהוא באריזות הלבנות שחורות, שזה 100 ומשהו, אם לא עליתם לזה עד עכשיו. וזה בהחלט בעיניי, הם כל הזמן מוציאים חלק מהספוטונים ומכניסים חדשים. אז תשימו, אני כל פעם מסתכלת ורואה, הם שמים מדבקה כזאת חדשה, חדש, על הספוטונים, על הגוונים החדשים שהם רוצים, וככה אני רואה מה התחדש להם. זה לא שאני מקבלת עדכון מהיחד, אלא זה ספוטונים חדשים הם מוציאים. למרות שזה יכול להיות נחמד, אתם יודעות, לדעתי. נכון. יש לי עוד המון מוצרים חדשים שאני בודקת, נוגעת, מלטפת, ממש נהנית מהאיפור שלי בזמן האחרון, ממש יושבת ומשחקת איתו בלילות כמו איזה ג'אנגיץ הזויה, ואני בטוחה שיהיו לי עוד הרבה מאוד עודפים חודש הבא. יש לי אחד שאתם יודעות מה, אני מאוד מתפתה, אבל אני
כן המליץ עליו בחודש הבא, נשמור משהו לחודש הבא, צריכים לשמור משהו, נכון? זה היה חמשת המוצרים המומלצים שלי לחודש יוני. האמת שגם יוצא שזה קצת מאי, כי לא העליתי לחודש מאי כאמור. אני רוצה להמליץ לכם על ערוץ יוטיוב. יש מצב שכבר המלצתי על זה בעבר, אבל בשבוע האחרון עשיתי איזה מין מרתון כזה, כי זה ערוץ יוטיוב שאפשר להקשיב לו יותר מאשר לצפות, וזה אומר שאני יכולה להקשיב לו באוטו. וזה הערוץ של בקלי, איך זה נקרא? ברח לי השם, קוראים לו בקלי, וברח לי השם של הערוץ לרגע. ואני מת על הערוץ הזה, זה ציני, זה דיסק ג'וקי, זאת אומרת שדרן רדיו קנדי עם ציניות משתפכת, הוא לא מתחסד, שזה עוד משהו שאני אוהבת, וכאילו, תשמעו, זה לא מתאים לכל אחד, אני יודעת שלא, אבל אם אתם ציניים ואתם מתחברים לזה, טיפ החודש שלי הוא לא לוותר. ולנסות כל הזמן להתחדש באיפור. ובאמת אחד מהדברים שאני הכי אוהבת באיפור, ואני אומרת את זה, אני חושבת כל הזמן, אני חושבת שהיום אמרתי את זה 3 פעמים, זה שכיף לשחק עם זה וללמוד דברים חדשים, אבל אחד מהדברים שאני לדוגמה לא ממש הצלחתי לעשות ולא ממש הצלחתי להתמקצע בהם, ועדיין לא, אני עדיין עובדת על זה, זה ריסים מלאכותיות. אולי אתם לא כל כך שמות לב, אבל היום לדוגמה יש לי ריסים מלאכותיות. אני נורא מסתבכת עם השיט הזה, אני מודה. ראיתי סרטונים מדריכים, אבל אני מגלה שכמו אייליינר, הדרך היחידה באמת להשתמש בזה, זה פשוט לתרגל את זה. וזה מה שאני עושה בזמן האחרון, ולכן אתם תראו אותי כנראה עם ריסים מלאכותיות בערוץ שלי בתקופה הקרובה. אני אגלה לכם שכשאני שם ריסים מלאכותיות, הם בדרך כלל לא נראות מפחיד מדי, כי מלכתחילה אין לי ריסים משמעותיות ובולטות. אז כשאני מוסיפה ריסים מלאכותיות, זה פשוט הרבה פעמים נותן איזשהו משהו קצת אקסטרה, כאילו הייתי שמה מסקרה ממש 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 טובה, וכאילו כבר הייתה נוכחות כלשהי לריסים שלי. מה שעוד פעם, אין לי בעיקרון ריסים. אז הטיפ שלי באמת מבוסס על זה, תנסו, אל תוותרו, איפור זה בסך הכל כיף, נכון? הוא לא אמור לגרום לכם למועקה. אבל אם יש משהו שבא לכם לנסות, פשוט תעשו את זה בלילה או בימים שאתם לא לחוצים, ותזכרו, בסופו של דבר, איפור זה הדבר הכי פשוט בעולם, כי כל מה שאתם צריכים לעשות זה למחוק הכל עם הסיר איפור ולהתחיל מההתחלה, וזה בסדר כמור, וזה כל הכיף. אז תנסו, צאו מהקופסה שלכם, תנסו דברים חדשים. אני מבטיחה לכם שאני די עקומה ואני עדיין לא מבטא. כל 3 שניות בסרטון הזה, 10 שנים נראה אחרת. אז זה היה סרטון המועדפים שלי לחודש יוני. אני מקווה שאני לא יודעת מהסרטון. כל הכישורים חברתיים, כל הכישורים הרלוונטיים למדיה חברתית שלי. אם לא למדתם בטבעת הטיור, לפינטסר, אינסטגרם, דף הטוויטר, הבלוג ודף הפייסבוק שלי, אל תשכחו להיכנס, להירשם ולהתרשם. כמו תמיד, אל תשכחו לרשום על ה... ללחוץ על ה... כזה... כמו תמיד, אני אוהבת אתכם תמיד, שיהיה לכם יום מקסים, בנות. ביי.